אני נמצא בסיטואציות מסוימות בחיים שאני לא מאחל לכם להיות בהם. אני לא מאחל לכם להיות שם במקומי, תאמינו לי. אני בימים האחרונים עמדתי בסיטואציות של כמעט ביטולי 3 חתונות, לא אחת. בחתונה אחת היינו שאמרו לנו שכמעט החתונה הזאת לא התקיימה. הורים התערבו שם, פגעו בקלה. יום אחרי זה היינו בחתונה שכמעט לא התקיימה מסיבות כמעט דומות. ועוד פעם, עוד יום אחד אחר שהיינו בחתונה שיום לפני היינו צריכים לשכנע את הצדדים שפשוט יעזבו את הילדים לנפשם ויתנו להם להחליט לבד. לצערי אנחנו בדור היום שהורים במקום להטיב, במקום לשמח, במקום לגונן, במקום לתמוך, הם מחבלים לילדים. ושהם רואים מחבלים, אז הם צורכים עליהם. אבל הם לא שמים לב שהם מחבלים בעצמם לילדים. זה נכון לכוון את הילד, זה חובה לכוון את הילד, זה חובה לחנך את הילד, זה נכון לתת לילד הכוונה ודרך, זה חובה לייעץ לו עצות, זה חובה לתת לו חום ואהבה, אבל אסור ואיסור אחד גמור, זה להתערב לילד, או לקבוע לילד, או להרוס לילד, או לקפות על הילד, כי מכפייה ולחץ לא יוצא שום דבר טוב, רק אסונות, רק דווקא, רק בכוונה, ההפך, אתה רק מפסיד. אתה מפסיד אותו, אתה מפסיד אותך, אתה מפסיד את הבן שלך לעצמך, ואתה גומר לו את החיים. הורים שמתערבים לילדים, לפני החתונה, בזמן החתונה, קובעים להם דברים, הם הורסים להם את החיים, תזכרו את זה. ולצערי היום הרבה הורים מנסים להיות חכמים יותר, להביא, רבותיי, ילד הוא לא הורה. הוא לעולם לא יבין את ההורה עד שהוא לא יהיה הורה בעצמו. אף פעם הוא לא יבין את הרגש האימאי, את הרגש האבאי, עד שהוא לא יהיה אבא והיא תהיה אימא. אסור להגיד ילד יהיה טיפש, יהיה לא מבין, יהיה סתום. מה חשבת? לא היית סתום בגיל שלו? לא, אבל אני הבנתי. אני היום מבין. נכון, אתה היום מבין. כי אתה ראית הרבה חיים יבין. נכון שאתה מבין. אבל הוא צריך גם להבין. אז אם הוא לא מבין ממך בצורה יפה, על בשרו הוא יבין. אבל אם תעשה לו דווקא ותתנקם בו ותהרוס לו, נראה לך שהוא יבין יותר? אתה תהרוס אותו יותר. רבותיי, אני אומר לכם את זה קבל עם ועדה פה. בלי להתבייש, בלי למצמץ. די להתערב לילדים בחיים. יש גיל שאתה מחנך אותו, יש גיל שאתה מורה לו דרך, יש גיל שאתה מתווה לו את החינוך, יש גיל שאתה בונה לו קרקע עם יסוד, יש גיל שאתה בונה לו גם את הבניין. אבל אחר כך איזה צבע ומה לשים באיזה פינה בבית, את זה הוא מחליט. מי היא תהיה, מאיפה היא באה ומה מתאים לו. אתה יכול לייעץ לו, אתה יכול לפתוח לו את העיניים. אומר, אתה יכול להגיד לו, אבא מבין רעה חיים. אבל לא להגיד לו, אתה לא מבין. מה שאני יודע, אתה לא יודע. נכון שזה נכון. אבל אתה עברת על בשרך, תן לו גם לעבור על בשרו. גם אם הוא טועה, תן לו לטעות, זה בסדר. נכון שעל טעויות משלמים היום. אבל גם מטעויות נבנים היום. אין חכם מגיע לחוכמתו אם לא עשה טעויות בדרך והבין כמה הוא טעה. רק בזכות זה הוא מגיע לחוכמה. רבותיי, ילד צריך הכוונה. ילד צריך דרך. ילד צריך אבל את זה עם הרבה אהבה. אם תבוא עליו ותדרוך עליו בדרך, אתה תאבד אותו, אתה תאבד לו את הדרך. אז קודם כל, באמרה הזאת, בנושא הזה, אני מבין שאתם אוהבים יותר מדי. גם אני אוהב את הילדים שלי יותר מדי. אני מבין שאנחנו רוצים רק את הכי טוב. זה במראה ובראות עינינו. אבל הילד לא רואה מה שאתה רואה. הוא לא מבין את מה שאתה מבין. תנסה להיכנס לעיניים שלו ואז תתחיל לדבר איתו. תנסה להיכנס קודם כל לחוכמה בחיים, איך אתה מגיע ללב של אדם? שאתה נכנס ללב שלו, לרגשות שלו, ומשם אתה מתפתח ומפתח אותו. משם אתה פותח לו את לבבו ואתה מראה לו כמה הוא עיוור, אבל לא לצחוק עליו ולרדת עליו ולקבוע לו ולהרוס לו ולחבל לו. הוא יראה אותך בתור מחבל. בסוף המחבלים מתאבדים. אתה רוצה שהוא יתאבד לך? אתה רוצה שהוא ייעלם לך? לצערי היום הורים, במקום לבנות את הילדים, הורסים את הילדים. במקום להדריך אותם, מקים להם את הנפש שלהם. במקום לתמוך בהם, הם עושים איתם ברוגז ומאיימים עליהם. בסופו של דבר אתה תבין שיום אחד אתה איבדת אותם, ואז תסתר ותבקש אותם בחזרה, ולא בטוח שיהיה עם מי לדבר ואת מי לקבל. כי ילד לא שוכח את הרע שעשו לו.
כי הוא בקושי זוכר את הטוב שעשו למענו. ילד לא זוכר הרבה טוב, גם אם עשתה לו כל החיים טוב. הוא יזכר תמיד ברע. זה טבעו של הילד. רק כשהוא יהיה אבא בעצמו, הוא יתחיל להיזכר שגם טוב עשו לו. אבל זה לוקח זמן. לכן בזמן שיש, והזמן קצר, והמלאכה מרובה, תנסה כמה שפחות לפגוע בו או בה. תנסה כמה שיותר להדריך, לתת לו חום ואהבה. לא ההפך. כי ההפך מזה, שם ירחם, אתה פשוט יוצא מחבל.